אנחנו מטפלים בדמויות, באנשים שמייצרים ומחוללים ומשפיעים על תחושת הביטחון. יש. תודה רבה ושיהיה בהצלחה בפעילות. בסדר, פה שיהיה פה סגירה. משטרה, לפתוח. יש צו חיפוש על כל המתחברים. אני עכשיו עורך איתך סריקה בבית, במקרה הוא אולי נכנס פה בלילה ולא ראית. בואו ניכנס לבית הגדול, שתי שוטרים שיהיו פה, וישר בסגירות. Yeah.